תמר, את יודעת, חשבתי על זה. מה זה כיף לך גדול בבית של בנים? כיף להיות הנסיכה של הבית. היי, תמר, בוקר טוב, מה שלומך? איפה כל האחים שלך? כיף להיות הנסיכה בבית, אה? תמר, מה העניינים? איך הבא בית ספר? יופי, מעולה. תתלי את זה טוב, מאמי? ביי. תמר, את רוצה להכין איתי שיעורי בית? יש! תמר, אני רק מזכיר לך שהיום תורך לשטוף כלים. תמרי, עשי טובה, תסיימי להכין את העוגה. בסדר? כמו שאת יודעת, תודה. תודה, מאמי. תמר, אני רעב, תכיני לי לאכול. אוקיי. תמר, אני מזכיר לך, את היום קפלת כביסה. הנסיכה של הבית. אל תלכי, קרן שמש, לא נגמר לנו היום. למה את מסתתרת, עננים בכל מקום? אל תבכי, כמו הגשם, לא חבל על הדמעות. יד חמה מבקשת לחבק אותך שעות. אשים שירים שאת אוהבת, אתן לך יום להרגע. אני נגנב כשאת צוחקת ככה אליי. תגידי מה את מבקשת, שלא יהיה לי שום תירוץ. כשאין מילים את מתרגשת ככה אליי. תחייכי, זה יפה לך, זה עושה לי את היום. אם פתאום את נרדמת, תחייכי גם בחלום. מטוסים בשמיים, עושים שירים שאת אוהבת. אתן לך יום להרגע. אני נגנב כשאת צוחקת ככה אליי. תגידי מה את מבקשת, שלא יהיה לי שום תירוץ. כשאין מילים את מתרגשת. את אומרת, ניפגש עם אור ראשון. אשים שירים שאת אוהבת.